הגוף שתמיד רציתם, גוף מוצק ובריא, לא משום שהרעבתם אותו, לא משום שאימצתם אותו עד להתמוטטות, אלא גוף בריא חזק שיאפשר לכם להצליח בכל אשר תבחרו, שיוביל אתכם לאן שאתם רוצים, שיקח אתכם לכל מקום שתחלמו להגיע, בין אם זה לבית שחלמתם עליו, או למקום העבודה שכל כך רציתם להשיג, או אולי לחופשה החלומית עם המשפחה או עם החצי השני שלכם. גוף בריא ואנרגטי הוא הבסיס עליו כל המטרות שלנו נבנות, אחת אחת. הגוף שלנו, המוח שלנו ובריאותם הם אלה שיקבעו בסופו של דבר איך ייראו חיינו. מה אתם אומרים? לא הייתם רוצים חיים שכאלה? מי היה מוותר על הצעה כזאת? אז מה אתם אומרים? אין לי ספק שכולכם עניתם עכשיו במקהלה כן, כן אנחנו רוצים. אנחנו רוצים את הגוף הזה, אנחנו רוצים גוף אנרגטי, גוף בריא, אנחנו רוצים את העבודה הזאת שכל כך חלמנו עליה, אנחנו רוצים את הזוגיות המופלאה הזאת, ועוד איך אנחנו רוצים. שלום, כאן חיים חביב שוב. אבל משהו בעובדות בשטח קצת מבלבל אותי. מצד אחד אנחנו מאוד מאוד רוצים להצליח, אנחנו רוצים להצליח בקריירה, אנחנו רוצים להרוויח הרבה כסף, אבל משהו קרה בדרך. מה קרה בדרך? איפה איבדנו את הרצון הזה, ואולי לא איבדנו את הרצון הזה, פשוט התייאשנו מלנסות להשיג אותו. תינוק נולד מתוכנת להצלחה, מתוכנת ב100% להצלחה. קחו תינוק שנולד זה עתה, בריא, יוצא לעולם ומיד מתחיל לזכור אותו. בהתחלה הוא סוקר רק עם העיניים. לאחר מכן הוא שוכב ומתהפך על הגב ומגלה עולם נוסף אחר לחלוטין. במהלך ההתהפכויות שלו הוא מגיע פתאום ממקום למקום ומגלה שיטה מצוינת לנוע. לאחר מכן הוא מתחיל לזחול, בהתחלה לאט, מהוסס, אבל בסופו של דבר מפתח טכניקות של אומן ממש, איך להגיע בזחילה ממקום למקום במהירות גבוהה מאוד. בסופו של תהליך הוא נעמד, בוחן את הסביבה ונופל בחזרה. נעמד ומתחיל להסתובב סביב השולחן, סביב הכיסאות, פתאום מגלה עולם אחר מגובה אחר לגמרי, ושוב נופל. אולי מקבל מכה אחת או שתיים או 10, בסופו של דבר הוא מתחיל ללכת, צעד אחד ונופל. קם, מתחיל שוב ונופל. שוב הוא קם, מתחיל ללכת ושוב הוא נופל. נפגע ביד, נפגע בשפה, יורד לו דם מהגבה, אבל תמיד קם וממשיך ללכת. עשרות אם לא מאות פעמים ילדים נופלים וקמים. הם נופלים, אבל תמיד הם קמים וממשיכים קדימה. בסופו של דבר, וזאת עובדה ידועה לכולם, כל הילדים הבריאים הולכים ורצים. גם אנחנו נולדנו תינוקות, זוכרים? אולי שכחתם, אבל אלה הם עובדות החיים. כמו כל התינוקות, נולדנו מתוכנתים להצלחה. נולדנו ב100% מתוכנתים להצלחה. דמיינו את עצמכם במצב דומה היום, כמבוגרים. האם תהיו מסוגלים עשרות או מאות פעמים ליפול ולקום ולהמשיך קדימה? ליפול שוב, אבל תמיד לקום ולהמשיך קדימה? מה אתם אומרים? הצחקתי אתכם, אה? אנחנו לא מסוגלים לעתים לקום מנפילה אחת, שלא לדבר על עשרות או מאות נפילות. אנחנו נופלים ומוותרים. מי שנכווה ברותחין נזהר בצוננין, נכון? בטח שנכון. נכשלנו פעם אחת, נפגענו פעם אחת, נגמר, זהו, מספיק. כנראה שלא זה מה שאנו צריכים לעשות, זה בטח לא ממש מתאים לנו. תארו לכם שתינוקות היו חושבים כך. הם הרי לא היו הולכים לעולם, שלא לדבר על ריצה. וזה, גבירותיי ורבותיי, מה שמבדיל אנשים מצליחים מאנשים, בוא נאמר את זה בעדינות, פחות מצליחים. אתם תוהים איך בן אדם יכול לרוץ 42 קילומטרים ולסיים את הריצה בחיוך כאילו עכשיו במסיבת טרנס. אתם בוודאי משתאים מאנשים שנראים נפלא, שומרים על משקל תקין ואוכלים נהדר. איך הם עושים את זה? בוודאי שאתם נדהמים כאשר אתם פוגשים בהצלחה כספית פיננסית גדולה מאוד. מה קורה כאן? לפני כמה שנים יצא סרט לקולנוע, סרט שהוא חלק מסדרה של סרטים. הסיפור הכללי מדבר על מתאגרף שהגיע מהשפטות והפך לאלוף עולם באגרוף. כל סדרת הסרטים מתארת את דמותו והדרך בה הוא מתמודד עם העליות והירידות בחייו. סדרת הסרטים הזאת מעולם לא זכתה לביקורות חיוביות, לא בעיתונות המקצועית וגם לא באקדמיה. רק הקהל הצביע אחרת. הוא הגיע בהמוניו לצפות במתאגרף העילג שפילס את דרכו לפסגה בשם רוקי. רוקי בא לבוע.
רוקי בסופו של דבר יצא לגמלאות, ניהל מסעדה נחמדה וגידל את הילד שלו די לבד. בסרט רוקי 5 אנחנו מגלים דמות שהיא קצת שונה מהדמות שפגשנו בכל סדרת הסרטים הזאת. אמנם זו דמות שלא סיימה תואר שני בהרווארד, אבל עם גודל ועוצמה של חוכמת חיים שמספיקה לפחות ל200 תארים שניים בכל אוניברסיטה בחירה שתבחרו. ישנו מונולוג אחד בסרט שמספר את הסיפור שלנו, את הסיפור של כל אחד ואחת מאיתנו. שימו לב. Then the time come for you to be your own man and take on the world, and you did. But somewhere along the line, you changed. You stopped being you. You let people stick a finger in your face and tell you you're no good. And when things got hard, you started looking for something to blame, like a big shadow. Let me tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is going to hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. Now, if you know what you're worth, now go out and get what you're worth. But you got to be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you want to be because of him or her or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that. I'm always going to love you no matter what. No matter what happens. You're my son, you're my blood. You're the best thing in my life. But until you start believing in yourself, you ain't gonna have a life. אנחנו רוצים להצליח, אבל אנחנו לא יודעים איך. תינוקות יודעים איך. תינוקות נולדו מתוכנתים להצלחה, הם נולדו ב100% מתוכנתים להצלחה. כישלון הוא בכלל לא אופציה אצלהם. הם נופלים וקמים. הם נופלים שוב וקמים שוב, הם תמיד קמים וממשיכים קדימה. אלו הם החיים. החיים מזמנים לנו אתגרים ובעיות וצרות וקשיים, לעתים אפילו בלתי נסבלים. אבל אם אנחנו רוצים להצליח, אנחנו חייבים להמשיך לצעוד קדימה כל הזמן. גם אם הבנתם את הקונספט הפשוט הזה, והוא באמת קונספט פשוט, אבל זה כמובן בסימן שאלה גדול, אתם חיים על פי תבנית שאם אני מצליח, מישהו אחר מפסיד. ברור, אם מישהו מצליח, אני מפסיד. תמיד. תבנית של משחק סכום 0. לא ברור לנו איך אנחנו יכולים כולנו להצליח. כל אחד במקומו, כל אחד בדרכו. זה פשוט לא ברור לנו. אנחנו לא יודעים איך דבר כזה יכול לקרות. לכן ההסבר היחידי שאנחנו נותנים לעצמנו, מדוע אנשים אחרים מצליחים, זה רק משום שאנחנו מפסידים. פוליטיקאים למשל, עושים מתפיסת העולם הזאת מטעמים של ממש, ומשתמשים בכם כל הזמן. מובילים אתכם תמיד לנקודה הזאת שאם מישהו מצליח, זה תמיד בא על חשבונכם. מתסיסים אתכם ומכשילים אתכם שוב ושוב. התפיסה הזאת מובילה אותנו לאומללות של ממש. אם אלה שמצליחים עושים את זה על חשבון אנשים אחרים, אנחנו לא מעוניינים להצליח על חשבון מישהו אחר. אין לנו כל חשק לעשות כזה דבר. זה יהרוג אותנו. המצפון שלנו יהרוג אותנו. אז מה התוצאה? אנחנו מחליטים להיכשל. אנחנו מחליטים לא להצליח. אבל זו תפיסה מעוותת. זו תפיסה שגויה. יש דרך אחרת, לא של הפוליטיקאים ולא של העסקנים ולא של הלוביסטים. דרך הגיונית, חזקה ועוצמתית, שבה כל אחד ואחת יכול להצליח, וזה לא בא על חשבון אף אחד. ההפך, אם אני מצליח, אני תורם לקהילה שאני גר בה וחי בה הרבה מאוד. אם אתם תצליחו, אתם תתרמו לקהילה שאתם חיים בה בדרכים שונות. תראו את הטרנד החדש הזה, המטורף, הלא נורמלי, ששוצף את הארץ והעולם כולו כנגד אנשים מצליחים. זה הזוי? לא, לא ממש. זה הגיוני לחלוטין. אנחנו לא מבינים איך הם עושים את זה, משום שזה נראה לנו פשוט לא הגיוני. עובדה, אנחנו כדי להרוויח 10,000 שקלים חדשים לחודש, מוציאים את נשמתנו. אז איך בדיוק הם מרוויחים כל כך הרבה, לעתים פי 100 ולעתים פי 10,000 מאיתנו, ועוד משתתפים במסיבות וקוקטיילים ונפגשים ונוסעים בכל העולם? זה פשוט לא נתפס. אז מה התשובה שלנו לכל הסיפור הזה? הם הטייקונים, הם מושקים אותנו, הם מושקים את המדינה, הם מעלימים מיסים, הם גנבים, הם שודדים, הם נוכלים והם רמאים. אז מה עושים? נלחמים בהם, חד וחלק. בואו נהרוס אותם כדי שלנו יהיה יותר.
וכמה השקר הזה הוא גדול כל כך, וכמה הסיפור הזה הוא התרמית הגדולה ביותר. איך כולנו מובלים כמו סתמים באמצעות אנשים אחרים, בעלי אגב עוצמה וכוח גדולים יותר משל כל טייקון מצוי אפילו. איך אנחנו בעצם משרתים את האינטרסים שלהם, אינטרסים של אחרים ולא שלנו, כדי לקדם את התוכנית שלהם, לא את התוכנית שלנו. אנחנו לתומנו מרגישים שלנו רע ולטייקונים האלה טוב, אז משהו דפוק כאן, אבל אנחנו לא מצליחים להבין שמה שבעצם דפוק זה בנו פנימה. תראו, אנשים מצליחים אך ורק משום שהם מתמידים. הם נופלים וקמים שוב ושוב עשרות, אם לא מאות פעמים, אבל תמיד ממשיכים קדימה. זאת הנוסחה שלהם. תראו, מרמה וגניבה לא מובילים לאושר מופלג לאורך שנים, או להצלחה מאוד מאוד גדולה לאורך שנים. אפשר לתת מכה, אפשר פה לבלף, שם לרמות, אבל אושר מופלג או הצלחה גדולה לאורך שנים אי אפשר להשיג באמצעות מרמה וגניבה. אבל אתם בשלכם. לנו רע, זאת עובדה. להם טוב, גם זאת עובדה. אז משהו כאן שגוי, משהו כאן לא נכון. אבל השאלה היא, מה שגוי? היכן זה לא נכון? ככל שתקדימו לקחת אחריות גם על ההצלחות, אבל גם על הכישלונות שלכם, במנותק מכל הסובב אתכם, כן, במנותק מכל הסובב אתכם, כך תקדימו להתקדם מהר יותר לכיוון ההצלחה שלכם. להתעורר מנצח שער האש היא תוכנית אימון לגוף ולנפש. תוכנית מהפכנית שתהפוך את חייכם למשהו אחר לחלוטין אם רק תרצו בכך. אם אתם מאלה שאוהבים להאשים את כל העולם בצרות שלכם, אז חבל על הזמן שלכם. אני באמת לא יכול לעזור לכם, זאת האמת. אבל אם אתם מבינים שהחיים שלכם הם היצירה שלכם ולא של אף אחד אחר, אני כאן, ואני אשמח ללמד אתכם איך לעשות זאת נכון, כדי שתגיעו בדיוק לאן שאתם רוצים להגיע. זוכרים את הסרטון השישי, את הסרטון האחרון בסדרה שלנו? מה הייתה המסקנה מהסרטון הזה, זוכרים? רגשות מניעים אותנו לפעול. פעולות חוזרות הופכות להיות אוטומטיות בכל פעם שאנחנו מרגישים את אותו הרגש, וכך הופכים להרגלים. הרגלים הם למעשה אוטומטיים, מתבצעים ללא כל מחשבה ומעצבים את חיינו. זאת האמת הפשוטה, העצובה והמטרידה מאוד. רגשות יוצרים פעולות. פעולות חוזרות הופכות להרגלים. הרגלים יוצרים את תבנית חיינו. אם ניקח רגע את הרגשות שלנו כלפי אנשים מצליחים, לא חשוב באיזה תחום, רצים ושומרים על כושר, אומנים, זמרים, שחקנים, אנשי עסקים, כל אלה האנשים שהצליחו מאוד בתחומם. אבל היחס שלנו כלפי אותם אנשים ברוב המקרים, לא בכולם אבל ברוב המקרים, הוא ביקורתי למדי, לעתים פוגעני ואפילו מאוד פוגעני. מדוע? משום שכך הורגלנו להגיב כלפי הצלחה. רואים אדם מצליח, זה יוצר רגש חזק של קנאה במקום של הערכה. הרגש הזה, קנאה, מתורגם למילים היוצאות מהפה שהופכות למילים קבועות, הרגלים. וכך אנחנו למעשה דנים את עצמנו, רק את עצמנו, לכישלון מחפיר בכל תחום בו אנו מגיבים בצורה הזאת. רצי מרתון? לא נורמליים, בטח דופקים את הרגליים שלהם. רוכבי אופניים? מסוממים, הם בוודאי שלא יכולים לרכב כך בלי סמים. אנשים ששומרים על גופם, עזבו, הם אנורקטים או מקיאים את כל מה שנכנס להם לפה. אז תענו לי עכשיו, אבל באמת, איך בדיוק תעסקו בספורט או תשמרו על תזונה נכונה, אם אתם מאמינים שכדי שזה יקרה, תצטרכו לדפוק את הרגליים, להיות מסוממים או לחילופין להיות אנורקטים. אתם פשוט לא תעסקו בספורט ולא תשמרו על תזונה נכונה. ומה יקרה בפועל? אתם תעלו במשקל, תחלו במחלות הנובעות מאכילה ותזונה לקויה ותמשיכו להיכשל בחייכם. מה יקרה לדעתכם לאנשים שממשיכים לשמור על גופם ותזונתם? ימשיכו להיראות נפלא ולהרגיש נהדר. ואז מה? אתם תראו אותם ותגידו, נו, הם דופקים את הרגליים, הם מסוממים, הם אנורקטים. ומה יקרה לכם? אתם תמשיכו לעלות במשקל ותמשיכו לחלות במחלות כתוצאה מתזונה לקויה ותמשיכו להיכשל. ומה יקרה לדעתכם לאנשים שימשיכו לשמור על גופם? אוקיי, אני חושב שהבנתם את הנקודה. זוכרים את החיזורים שלכם אחרי בן או בת הזוג שלכם? מי לא זוכר? תראו, ברוב המקרים, לא בכולם, אבל ברוב המקרים, חווינו סירובים, אפילו סירובים אלגנטיים, לפעמים אפילו הרבה פחות אלגנטיים. אבל אנחנו הפסקנו לנסות, מישהו ויתר, מעטים ויתרו, מעטים הפסיקו. מה עשינו? שינינו טקטיקות, התקשרנו לחבר הזה, דיברנו עם החברה ההיא, ניסינו בכל מיני שיטות עד שהשגנו את המטרה שלנו. יודעים מדוע? משום שזאת השיטה, זאת הנוסחה, כך מצליחים.
אבל היום אתם נמצאים במצב מסוים, וכאשר אני מדבר על הזדמנות שפוגשת מוכנות, ראשית אני מדבר על המוכנות שלכם. אתם צריכים להיות קודם כל מוכנים להזדמנויות שיקרו בדרך. אתם צריכים לזהות את ההזדמנויות האלה, אתם צריכים להיות מוכנים. אתם צריכים לבחון את ההזדמנות, אם היא ההזדמנות המתאימה לכם ביותר, אתם צריכים להיות מוכנים. אתם צריכים להיות מוכנים לזהות ולבחון את ההזדמנויות המתאימות לכם ביותר, ולנצל אותן עד תום. אז איך תהיו מוכנים? קודם כל הגוף שלנו. הגוף שלנו צריך להיות בריא, חזק, אנרגטי, קליל ומלא עוצמה. לא בכדי שתהפכו לשחיינים אולימפיים או לרצים תחרותיים, ממש לא. אתם זקוקים לגוף בריא, חזק וקליל שיקח אתכם לכל מקום שתרצו בלי שום בעיות. בלי מעצורים, בלי כאבים, בלי כדורים, גוף חזק ובריא, חד וחלק. להתעורר מנצח שער האש היא תוכנית האימון הראשונה היוצאת לדרך העוסקת בגוף האדם ובריאותו. זו תוכנית אימון שתגרום לכם להפוך לפגזים אנושיים המשוגרים מלוע של תותח כל יום, כל היום. עד לפני 1.5 שנה נראיתי כך. הייתי כבד מאוד, קראתי את שריר ההמסטרינג ברגל ימין, צרכתי כדורים נגד כולסטרול, נגד לחץ דם, והייתי בקבוצת סיכון להתקפי לב, תוך ביצוע בדיקות תקופתיות קבועות כל כמה חודשים. הייתי נרדם מול הטלוויזיה בכל יום בשעה 9 בערב, ומתקשה מאוד לקום בבוקר. בשלב מסוים התחלתי לסבול אפילו מאסתמה וקשיי נשימה, והרגשתי באופן כללי רע מאוד, פיזית ונפשית. היום אני נראה אחרת לגמרי, מרגיש נפלא, קל ואנרגטי. קם מוקדם בבוקר, מתאמן ונהנה מזה מאוד, אוכל כל מה שאני רוצה, הולך לישון ב-11 בלילה ומרגיש מצוין, חיוני ואנרגטי כל היום. לעתים פוגשים אותי משתתפים בהרצאות בשעות הערב ונדהמים מהאנרגיה שיש לי בשעות כל כך מאוחרות. כאשר אני מספר להם שהיום שלי התחיל ב-5:15 בבוקר, התדהמה ממש מוחלטת. שימו לב לתוצאות מחקרים אחרונים, הנתונים פשוט ידהימו אתכם. מה יקרה אם תורידו בשומן שלכם בגוף? בואו נתחיל. למשל מחלות לב. אתם תפחיתו את הסיכון למחלות לב ב-82%. אם תורידו את השומן שלכם, אתם תשפרו בעיות אסתמה ב-82%. אתם פחות תחלו בדיכאון למשל ב-55%. תסמונת דום נשימה בשינה תיפטר ב-74-98% מהמקרים. מיגרנות, אחת הבעיות הנפוצות ביותר כתוצאה משומן, תיפטר ב-57% אם תורידו בשומן הגוף שלכם. תסמונות מטאבוליות, סוכרת סוג 2, תסמונת השחלות הפוליציסטיות וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. הרבה מאוד בעיות ייפטרו אם אתם תורידו במשקל גופכם, אם אתם תורידו בשומן הגוף שלכם. על כך אנחנו כמובן נדבר בתוכנית בשלב מאוחר יותר. אז איך עשיתי את זה? או ליתר דיוק, איך אני עושה את זה בכל יום? התוכנית להתעורר מנצח שער האש נבנתה בדיוק עבורכם, בדיוק עבורנו. אנחנו שלא מתאמנים כבר הרבה זמן, שקשה לנו לקום בבוקר, שמתעלפים מעייפות כבר ב-5 אחר הצהריים, אם לא מיד אחרי ארוחת הצהריים. אנחנו שעולים במשקל על אף עשרות דיאטות שניסינו מכל מין וסוג. בדיוק בשבילנו בניתי את התוכנית להתעורר מנצח שער האש. התוכנית הזאת מכילה את כל מה שאתם צריכים לדעת, כדי שגם אתם בעוד 12 שבועות תתעוררו חזקים, כלילים ובעיקר חיוניים הרבה יותר בכל שעות היום. אז בואו נבחן מה צפוי לנו בתוכנית. אתר התוכנית בנוי באופן פשוט לניווט ומתפתח ככל שהתוכנית מתפתחת. אחת לשבוע אתם תקבלו ממני שיעור מלא שיכלול תובנות, מסקנות, עשרות מחקרים וכמובן תרגולים, הרבה תרגולים. כל שיעור הופק באיכות הגבוהה ביותר וניתן יהיה לשמור אותו אצלכם במחשב בפורמט MP3 בכדי שתוכלו להקשיב לו ברכב או באייפון או היכן שתרצו. וכמובן תוכלו גם להוריד למחשב את כל השיעור בחוברת כתובה בפורמט PDF כדי שתוכלו גם לקרוא אותו ולהתעמק יותר. מטרתי היא שתוכלו להפיק כמה שיותר מהקורס הזה ותקבלו את כל הכלים, הידע והניסיון שיש לי בכדי שאתם תעמדו במשימה החשובה הראשונה שלכם, גופכם ובריאותכם. החל מהמוח, דרך כל מערכות הגוף עד לשלד ולשרירים. אז אם חשבתם לפצוח בדיאטה או באיזושהי תוכנית הרעבה רצינית לקראת האירוע הקרוב או החתונה הקרובה או החגים הקרבים או השד יודע מה, תחשבו שוב ותחשבו טוב.
הקורס להתעורר מנצח שער האש הינו תוצאה של כמעט 15 שנות מחקר שלי ושל אחרים בכל הקשור לגוף האדם, בריאותו, דרך התנהלותו ובעיקר הסינרגיה המופלאה בין החלקים השונים והקשר החזק והישיר להישגים שלנו בחיינו כל יום. הקורס מורכב מ-12 שיעורים שיועברו אליכם בכל שבוע, ביום קבוע ובשעה קבועה, ותוכלו להיכנס לאתר הקורס מתי שתרצו ולצפות בו שוב ושוב. ברגע שתירשמו ותקבעו את שם המשתמש שלכם והסיסמה שלכם, תוכלו לעשות שימוש יומיומי באתר כמה שתרצו. אז מה צפוי לנו בקורס? אם כן, השיעור הראשון שלנו יעסוק בהיכרות עם תוכנית להתעורר מנצח שער האש. אנחנו נבצע היכרות מלאה עם הדרך שעברתי, המחקר ואנשי המפתח שפגשתי בדרך לגיבוש התוכנית להתעורר מנצח. מה למדתי מהחוכמה העתיקה בנוגע להצלחתנו ובריאותנו? מהו שער האש? מהם המפתחות לבניית עוצמה גופנית של איש אחד, ואיך אנחנו נוכל להפוך את חיינו ב-180 מעלות ולהפוך את גופנו לאנרגטי, חיוני, קליל ומלא עוצמה כל היום. השיעור השני יכלול כניסה מהירה לתוכנית, והוא למעשה יכלול תרגילים עוצמתיים לאבחון אישי ובריאותי, כדי שנדע מה מצבנו ולקראת מה אנו הולכים. בסיומו אנחנו ננהל מפגש Q&A, ניתוח ומענה לשאלות שלכם עם תחילת הקורס, ושיתוף כמובן בתוצאות תרגול העוצמה שעשיתם, וכמובן הכנה לקראת השלב הראשון בתוכנית, שלב הידע. השיעור השלישי כולו יוקדש לאנרגיה האנושית. האנרגיה האנושית, מאגר האנרגיה העצום של גופנו. מהי למעשה האנרגיה האנושית? ממה היא מורכבת? איך היא פועלת? מה הם בורות האנרגיה? לאן נעלמת לנו האנרגיה בכל יום? ולא, חברים, זה לא מה שאתם חושבים. איך ניתן להשיג עוד ועוד אנרגיה כדי להמשיך ולהיות אנרגטיים כל היום עד שעות הערב המאוחרות? ובכך כמובן נסיים את השיעור השלישי. השיעור הרביעי יבחן את האנטומיה של ההצלחה. על כך רמזנו באחד מסרטוני הפתיחה בשם האנטומיה של החיים. האם לאנטומיה של גופנו יש קשר להצלחה שלנו ולמשקל גופנו? אני אגלה לכם תוצאות מחקרים מדהימים על התנהלות גופנו והתפקיד המכריע של האינסולין בבריאותנו ומשקל גופנו. האם נוכל לנצל את האנטומיה של גופנו להצלחה, שהיום נראית לנו דמיונית בלבד? אנחנו נחקור את העניין הזה. כמובן אנחנו נעבור על כל מערכות הגוף החשובות לנו כל כך, כמו מערכת העיכול, מערכת השרירים והשלד, מערכת העצבים, מערכת הדם והלב, המערכת החיסונית. אנחנו נבחן את כל המערכות האלה לעומק כדי להבין איך לעשות בהן שימוש חכם ופשוט, בכדי להגיע למשקל אופטימלי של גופנו תוך הגברת האנרגיה שלו וחיזוקו באופן דרמטי. אנחנו נבחן מהי המטרה האמיתית בעצם. האם היא ירידה במשקל או משקל תקין? אנחנו נעמוד על ההבדלים המהותיים בין דיאטות מוכרות בארץ ובעולם לבין, כמובן, התוכנית להתעורר מנצח שער האש. הבדלים מהותיים ממש. בסוף השיעור הזה אתם תבינו מדוע אתם עולים במשקל, מדוע אתם לא מצליחים לרדת במשקל על אף כל הדיאטות והאימונים שאתם עושים. המבנה ופעילותו הטבעית של גופנו קשורים באופן ישיר ליכולת שלנו לזכות בגוף אנרגטי וקליל, לעומת גוף כבד ונטול אנרגיה. השיעור החמישי כולו יוקדש למוח האנושי, בעל הבית המדהים, היחידי והמוחלט של כל פעולותינו. אנחנו נבחן את מבנה המוח האנושי, עד כמה כמובן שידוע לנו היום מן המחקר. אנחנו נבחן את פעילות המוח על פי המחקר המודרני. אנחנו נבדוק מה זה המודע והתת מודע האלה שכולם מדברים עליהם, ואיך הם משפיעים על התוצאות שלנו בחיים. אתם תבינו איך ניתן לרתום את המודע ואת התת מודע להצלחתנו כמעט באופן מוחלט. בנוסף, אנחנו נבין את קשרי הגומלין המדהימים בין פעילות המוח לבין פעילות שאר הגוף. השיעור השישי למעשה יהווה את מפגש החצי שלנו. אנחנו בתחילתו ננהל מפגש Q&A, בו אני אענה על השאלות שלכם, כפי ששלחתם לי במהלך הקורס. בנוסף, אנחנו נתחיל להניע את תהליך השינוי הצפוי באמצעות תרגילי אבחון רבי עוצמה, ונסכם את החלק הראשון של הקורס. השיעור השביעי, שיהווה את הפתיח לשינוי שלנו, יעסוק בהרגלים מנצחים. ההרגלים שלנו קובעים את גורלנו, על כך כבר למדנו, את משקל גופנו וכמובן את בריאותנו. מהו למעשה הרגל מגונה ואיך הוא פוגע בחיים שלנו? להבדיל ממנו, מהו הרגל מנצח, מהם האפיונים והמטרות של כל אחד מהם? אנחנו נלמד את מודל ההרגל המוטמע, איך להטמיע הרגלים מנצחים, מהי שיטת ההרגל המוטמע ודרך הפעולה להצלחה על פי המודל הזה.
השיעור השמיני, בוקר טוב. האם התעוררתם מנצחים היום? בשיעור הזה אנחנו נעסוק במאפייני הבוקר לבני האדם. אנחנו נבחן את סוגיית אנשי היום ואנשי הלילה ונפריח כמה מיתוסים בתחום הזה. אנחנו נבחן את פולחן המנצחים בבוקר, לאיזון הגוף ולירידה במשקל. מה יש לבצע בבוקר ומדוע זה כל כך חשוב לבצע את זה בבוקר. תהליך רב עוצמה שלא הכרתם ותכירו אותו במסגרת הקורס הזה. איך להתאים את פעילות הבוקר שלנו לאנשים שונים, לפעילויות שונות, אם אנחנו שכירים, אם אנחנו עצמאיים וכן הלאה. השיעור התשיעי יעסוק במחזוריות היום והלילה. מסתבר שישנה מחזוריות ואנחנו נבחן מהי המחזוריות המתרחשת בגופנו במהלך היום ובמהלך הלילה. אנחנו נגלה מדוע אנחנו כל כך עייפים כל כך הרבה פעמים ביום. נלמד על הקשר של מחזוריות זאת לפעילותנו ולדרך שלנו להגיע למשקל תקין ומאוזן, ואני אעשה לכם היכרות מקרוב עם שיטת מטריצה TTR להשגת הצלחה ואנרגיה עצומים כל היום. זה ידהים אתכם ממש, אני מבטיח. השיעור העשירי כולו יעסוק בתזונה הנכונה שלנו. ראשית, אנחנו נבהיר אחת ולתמיד, זה לא קלוריות נכנסות בהפחתה של קלוריות יוצאות, ממש לא. אני אשתף אתכם במחקרים אחרונים בתחום המגלים תגליות מרעישות ממש, בתחום הזה שמרעידות את עולם הדיאטות בכל העולם. מי אלה השומן הלבן והשומן החום? ראשית, אנחנו נעמוד על ההבדלים המשמעותיים בין השניים, ואתם תעשו היכרות עם האיריסין, הורמון שתפקידיו החיוניים התגלו לאחרונה, תגלית השופכת אור על התנהלות גופנו, צבירת שומנים או שריפת שומנים מוגברת. שיעור מדהים ממש. מערכת העיכול בשירות הצלחתנו ובריאותנו, איך זה בדיוק קורה? איך זה פועל? האם יש למערכת העיכול השפעה כל כך גדולה על ההצלחה הכלכלית שלנו? על ההצלחה בזוגיות שלנו? יהיה מעניין ממש. תזונה בריאה ונכונה בשיטת 3-6. שיטה פשוטה ליישום שתלמדו אותה בקלות ותבטיח לכם בוודאות סובה, אנרגיה וירידה במשקל כפועל יוצא. הרכבים תזונתיים מנצחים והרכבים תזונתיים מרעילים. אנחנו נעמוד על ההבדל בין הרכבים התזונתיים הגורמים לגופנו להיות בריא ואנרגטי, וכאלה המעייפים אותנו ממש מרעילים את גופנו לעתים עד מוות. חלבונים, פחמימות, שומנים, סוכרים וכל שאר ירקות, כמו שנאמר. ממש לא מה שחשבתם. הרבה מיתוסים הולכים להישחט בחלק הזה של התוכנית, והכל מבוסס על מחקרים מדהימים מהעת האחרונה וניסויים מדהימים עוד יותר. השיעור ה-11 יהיה מפגש סיכום אינטראקטיבי. בתחילתו אנחנו ננהל מפגש Q&A שיסכם את השאלות שלכם, וכמובן אני אתן תשובה על כל השאלות שהועברו אליי ואשתף את כל משתתפי הקורס. לאחר מכן אנחנו נערוך סדרת תרגילי סיכום רבי עוצמה שלמעשה יאהבו את סוף תהליך השינוי שלכם בדרך להשגת גוף עוצמתי, בריא, אנרגטי וקליל. השיעור ה-12 הוא למעשה סיכום להתעורר מנצח שער האש, ויכלול מרכיבים משמעותיים להמשך דרככם. שימו לב, חשוב מאוד, תוכנית הבריאות המנצחת שלכם. לאחר מכן תוכנית התזונה המנצחת שלכם, תוכנית האימון המנצחת שלכם, ולמעשה בכך תסתיים תוכנית האימון להתעורר מנצח שער האש. אלה הם 12 השיעורים שבסופם אני מבטיח לכם, אם אתם תעשו את מה שאומר לכם ותבצעו את המטלות שעטיל עליכם, אתם תתעוררו לאחר 12 שבועות מנצחים. אתם תתעוררו אנרגטיים, חזקים הרבה יותר, ותתחילו לרדת למשקל התקין ביותר עבורכם. הערה חשובה. תוכנית האימון להתעורר מנצח שער האש איננה תוכנית דיאטה. ממש לא. היא הרבה מעבר לכך. זו תוכנית שתגרום לגוף שלכם לפעול באופן מיטבי. זו תוכנית שתגרום למערכות הגוף שלכם לפעול בצורה מאוזנת ביותר. זו תוכנית שתגרום לגוף שלכם להגיב למאגרי שומן עודפים כדבר דחוי, כדבר לא רצוי, ולדחות אותם. משום שבכדי לפעול באופן מיטבי, אין צורך במאגרי שומן מיותרים. התוכנית להתעורר מנצח שער האש תגרום לגוף שלכם לפעול באופן מיטבי ומאוזן. זאת המומחיות שלי וזאת המטרה שלי. כתוצאה מזה, אתם תשיגו בוודאות גוף חזק, גוף אנרגטי, קליל הרבה יותר, מוח חד, שבאמצעותם תשיגו בקלות רבה יותר דברים שלא חלמתם להשיג לפני התוכנית הזאת. בכדי להשיג את זה, תצטרכו כמובן להירשם לתוכנית, וזה בדיוק מה שאני רוצה שתעשו. אבל לפני כן, 2 שאלות נשארו פתוחות. האחת, מדוע שער האש? איך הגעתי לשם הזה? השנייה, כמה יעלה לכם להשתתף בתוכנית הזאת?
השם שער האש התאים מאוד לתוכנית הזאת, שכן מדובר באחד מארבעת היסודות לבריאת האדם, על פי הקבלה ועל פי ספר היצירה, המייצג את האנרגיה. גם בכתבים של הרמב"ם והמהר"ל, וכמובן בזוהר, בהרבה מקומות, מוזכרים ארבעת היסודות בתוכם האש ככוח יוצר אנרגטי. גם ביוון העתיקה תפסו את ארבעת היסודות ובהם האש כיסודות היקום. אבל על כך כמובן ועוד הרבה יותר בתוכנית עצמה. אז בואו נבחן עכשיו כמה תעלה תוכנית להתעורר מנצח שער האש. כמה למעשה יעלה לכם להשתתף בתוכנית הזאת. תראו, על אף שמדובר בקורס יוצא דופן שייתן לכם הרבה יותר כלים, הרבה יותר חזקים ואפקטיביים מכל תוכנית דומה אחרת, כמו למשל בתחום הכושר הגופני לבד או הדיאטה לבד, האימון האישי, האנטומיה של גופנו גם יחד. לא מדובר בעשרות אלפי שקלים, ממש לא. תוכניות דומות בתחומים שמניתי עולות כל אחת מהן כמה אלפי שקלים במקרה הטוב, ואינן מכילות אפילו מעט מהידע והניסיון שלי ושל אחרים, מומחים ומקצוענים בתחומם, כפי שאני הולך לחלוק עמכם. לכן החלטתי שהקורס כולו, הכולל 12 שיעורים, תרגולים רבים, חוברות מידע להורדה, הקלטות השיעורים ב-MP3 להורדה והפורום שיפתח למשתתפים בלבד, יעלה פחות או יותר כמו כוס קפה באספרסו בר האהוב עליכם למשך 90 הימים הבאים. האם נראה לכם שזאת מתנה שהייתם רוצים להעניק לעצמכם לשנה החדשה? אני בטוח שכן. השתתפות בתוכנית האימון להתעורר מנצח שער האש תעלה לכם 1,790 שקלים חדשים בסך הכל. חבילת אימון עוצמתית שתעניק לכם חיים חדשים לשנה החדשה. ניתן כמובן לחלק את הסכום לשלושה תשלומים שווים ללא ריבית של 597 שקלים חדשים באופן קל ופשוט. אבל שימו לב, וזה חשוב, לא כולם יוכלו להצטרף לתוכנית. על אף הרצון שלי לסייע לכמה שיותר אנשים, לא אוכל ללוות יותר מ-25 משתתפים בעת ובעונה אחת, ולכן התוכנית תיסגר להרשמה לאחר שהמשתתף ה-25 יירשם, כך שכדאי לכם להזדרז ולהירשם. את כל אפשרויות ההרשמה והתשלום תמצאו כמובן כאן למטה בדף. ואני מציע לכם באמת להזדרז ולשמור על מקומכם בקורס המדהים הזה שלמעשה, שימו לב, המבנה שלו וההרכב שלו הם ייחודיים לחלוטין, אתם לא תמצאו כזה. אז אם אתם מעוניינים להתעורר מנצחים בעוד 12 שבועות, כדאי שתירשמו עכשיו. אני אשמח ללמד אתכם איך להשיג את המשקל האופטימלי לגופכם ואיך להפוך אותו לפצצת אנרגיה אמיתית, ואתם תשיגו את מה שתמיד רציתם. גוף חזק, גוף בריא, אנרגטי וקליל, המביא אתכם לכל מקום שתרצו בקלות וביעילות. אני מצפה לראות אתכם בקורס שלי, להתעורר מנצח שער האש. להתראות בקרוב.